התקשרה אליי מישהי להתייעץ. היא אמרה לי שבעלה עשה ביטוח מקצר חיים, ואיך שעשתה את הביטוח, אחרי כחודש לצערנו קרה הנורא מכל, ובעלה נפטר, ועכשיו הבנק לא מוכן לסלק לה את המשכנתא. אז לצערי באמת במקרים כאלה אין יותר מדי מה לעשות, צריך אולי להתייעץ עם הסוכן ביטוח, אני הצעתי לה. אבל אם אנחנו עושים ביטוח מקצר חיים ואותו אחד שעשה את הביטוח מקצר חיים נפטר לפני שעברה איזושהי תקופת הכשרה, לצערי החברת ביטוח היא לא תסלק את המשכנתא והמשכנתא תישאר. זאת אומרת הלווה השני ימשיך לשלם את המשכנתא למרות שאחד מבני הזוג נפטר לצערנו. אז צריך מאוד לקחת את זה בחשבון ולקחת את זה עם תשומת לב מרבית כשאנחנו חותמים על ביטוח מקצר חיים, לדעת את כל ההשלכות, ולצערי כן, אנחנו צריכים להיות גם מוכנים לגרוע מכל, מה יהיה אם, חס וחלילה, אם צריך אולי לעזר במשפחה וכו', ועדיין לנסות אולי לפעמים להתאמץ ולעשות ביטוח. אנחנו מאוד ממליצים לעשות באמת ביטוח חיים למי שקונה דירתו יחידה וזו לא דירה להשקעה. מאוד מאוד חשוב לעשות ביטוח חיים, כי אם יקרה משהו כמו במקרה הזה, הצד השני במשפחה ייתכן ויהיה לו מאוד מאוד קשה לשלם את המשכנתא.